יש לכם מחשבות טורדניות על החיים? מה משמעות החיים? מה המהות? ועוד כל מיני מחשבות פילוסופיות על החיים, ואלה מחשבות טורדניות, כלומר הן חוזרות על עצמן שוב ושוב ושוב, מציקות לכם וגורמות לכם גם לתחושה מאוד לא נעימה של חרדה, של ניתוק, של פחד, של לחץ, תחושה מוזרה. מוזר לכם בכלל שיש לכם את המחשבות האלה? המחשבות האלה אולי גם מגיעות אחרי תחושה של ניתוק שיש לכם, שהיה לכם, או חרדה מאוד מאוד קשה, התקף חרדה מאוד מאוד גדול שמרגיש שממש חסרי אונים ושאתם מאבדים שליטה. אז למה המחשבות האלה מגיעות? למה זה בכלל קורה? ומה אפשר לעשות? בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר דדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. היום בסרטון אני רוצה לדבר על מחשבות טורדניות, על מהות החיים, על משמעות החיים, מחשבות טורדניות פילוסופיות על משמעות החיים. למה בכלל זה קורה? אז קודם כל זה קורה לרוב אחרי התקף חרדה מאוד מאוד גדול, שככה חווינו והרגשנו חסרי שליטה וחסרי אונים, או התקף של ניתוק. יחד עם זאת, בדרך כלל לרוב אחר כך יש חרדה מתמשכת, זאת אומרת אנחנו כבר לא בהתקף אבל אנחנו מרגישים חוסר שקט, או תחושה של ניתוק שמתמשכת. כמה זמן לאחר מכן התחילו לבוא המחשבות הטורדניות על משמעות החיים, כל מיני מחשבות טורדניות פילוסופיות. ואז נשאלת השאלה, למה בכלל זה קורה? האם זה תקין? קודם כל זה מאוד תקין. והסיבה שזה קורה, יש לזה כמובן סיבה הגיונית, זה מכיוון שחווינו תחושה מאוד מאוד לא נעימה, שלא ידענו שהיא קיימת, שלא ידענו שיש אותה, שמעולם לא חווינו אותה, שלא ידענו בכלל על קיומה, ופתאום חווינו אותה והרגשנו ממש חוסר שליטה וחוסר אונים ולא ידענו מה לעשות. התחושה הזו שחווינו בגלל שלא ידענו על קיומה, פתאום היא מערערת את כל מה שידענו. זה בדרך כלל גם מגיע בשלבים שאנחנו כבר יותר מבינים את העולם ומכירים את העולם ומכירים את עצמנו. זאת אומרת, יש לנו כבר איזושהי תחושה של ודאות מסוימת בחיים, ופתאום מגיע משהו ומערער את כל הוודאות הזאת, מכיוון שמגיע משהו שמפתיע אותנו, שבכלל לא ידענו שהוא קיים. או שהוא בכלל מערער אותנו, זאת אומרת, לא ידענו שאנחנו יכולים להרגיש בכלל תחושה כזאת של חוסר אונים וחוסר שליטה. והתחושה הזאת באמת מערערת את כל מה שידענו על המציאות, על העולם ועל עצמנו. ואז מה שקורה אחרי כמה זמן, פשוט המוח שלנו מטיל ספק בכל מה שידענו. האם באמת כל מה שידענו זה הכל? האם באמת כל מה שידענו נכון? האם באמת איך שאנחנו תופסים את המציאות, זו באמת המציאות? ואז התחילו לבוא המון מחשבות טורדניות שמטילות ספק או מערערות בכל דבר שנמצא במציאות או כל דבר שידענו. או על עצמנו, יטילו ספק בעצמנו, בקיום שלנו, במשמעות, או ישאלו כל מיני שאלות לגבי הדברים האלה. בעצם המוח שלנו מחפש ודאות, הוא מחפש שליטה. הוא אומר, רגע, כל מה שידעתי לפני, חשבתי שזה נותן לי שליטה, שיש לי באמת שליטה על הכל. ופתאום מגיע משהו ומערער את זה. מראה לי שלא, שאין לי באמת שליטה על הכל, שאני יכול להיות גם חסר אונים. ואופ, המוח שלי לא רוצה שאני ארגיש את זה, ואז הוא מתחיל לערער על כל מה שידעתי, כדי למצוא כל דבר שבעצם יכול להוציא אותי משליטה ולגרום להרגיש שוב חסר אונים, והוא מעלה את המחשבות האלה שוב ושוב ושוב. עכשיו חשוב גם לעשות הפרדה בין המחשבות האלה שהן מחשבות טורדניות על מהות החיים, מחשבות פילוסופיות, לבין מחשבות שיש בהן איזושהי כוונה אובדנית, אבל לא באמת. זאת אומרת, אם אנחנו הרבה זמן בתחושה לא נעימה נפשית, אנחנו מאוד נרצה לסיים את הסבל הזה. ואז מה שקורה, כשאנחנו לא יודעים איך לסיים את זה, אנחנו לא יודעים לאיזה טיפול לגשת, ואנחנו לא יודעים מה לעשות, אז אנחנו נרגיש ייאוש, שוב פעם חוסר אונים, חוסר תקווה, ואז כדי לסיים את הסבל, אנחנו נרצה לסיים את החיים שלנו. ואנחנו לא באמת רוצים לסיים את החיים, אלא אנחנו רוצים לסיים את הסבל. לפעמים אנשים אומרים, יש לי מחשבות טורדניות, אני מאוד מאוד פוחד. ואז אני שואלת, אוקיי, אם אני עכשיו אומרת לך שאני מעלימה לך את הניתוק או החרדה, או את כל מה שאתה מרגיש כרגע, אני מעלימה את זה. האם אתה רוצה להמשיך לחיות? אז בדרך כלל, תמיד, התשובה היא כן. אוקיי, אז אתה לא באמת רוצה לסיים את החיים, אתה רוצה לסיים את הסבל. ולכן זה לא באמת אובדנות, אלא זה אני רוצה לסיים את הדבר הזה. עכשיו חשוב לי להדגיש, יש המון טיפולים, המון שיטות טיפול, והרבה דברים שאפשר לעשות. אני יצאתי מזה, היום אני עוזרת לאחרים לצאת מזה, יש מה לעשות. ברגע שאנחנו מחליטים שאין מה לעשות,
או שאנחנו מגיעים לאיזושהי מסקנה שגויה שאין מה לעשות, ויש לנו חוסר תקווה לגבי זה, אז אנחנו יכולים פשוט לפרש את זה שהדרך היחידה להפסיק את הסבל הזה הוא באמת לסיים את החיים שלנו. וזו מחשבה שגויה. וברגע שיש מחשבה כזו, חייב לגשת לבית חולים פסיכיאטרי, מכיוון שמדובר בחוסר איזון במוח, שלא מאפשר לנו להיות בתחושה של תקווה. שיהיה בסדר, שאפשר למצוא פתרון, וללכת באמת ולטפל בזה. וכשאין לנו בכלל תקווה, שאנחנו אומרים, זהו. אין מה לעשות, זה יכול להוביל אותנו כבר באמת לאובדנות, מכיוון שאנחנו נבין שהדרך היחידה להפסיק את הסבל הזה היא באמת לסיים את החיים שלנו, וזה לא נכון. זו מסקנה מאוד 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 שגויה, כי באמת יש היום המון טיפולים, יש הרבה דברים שאנחנו יכולים לעשות. ולכן אני רק מציינת את זה, מכיוון שחשוב לעשות הפרדה בין מחשבות אובדניות, לגיטימי, יש להם סיבה אחרת, זה בעצם אין לי תקווה, מה אני אעשה, לא בא לי יותר להרגיש את הסבל הזה, ואז אנחנו באמת הולכים ומטפלים, פשוט מטפלים בגורם לזה. אם זה נובע מתחושה של ניתוק, אם זה נובע מתחושה של חרדה, אם זה נובע מדיכאון, מה אני מרגיש? אוקיי, מה שאני מרגיש, אני הולך לטפל בו. או לחילופין, אם אלה מחשבות טורדניות על מהות החיים, זה נובע מכך שכל המציאות שלי התערערה. בסופו של דבר ניתן לטפל בשניהם, מה שצריך לעשות זה פשוט לטפל במקור הבעיה. לא צריך לטפל במחשבות האובדניות בנפרד, אלא אם הן כבר מובילות לכוונה אובדנית ולרצון ממשי לממש את זה, זאת אומרת אני כבר מתכננת. או מחשבות טורדניות, אין צורך לטפל בהן באופן נפרד, אלא צריך לבנות יותר תחושה של שליטה ושל ביטחון וודאות. זאת אומרת, המחשבות הטורדניות האלה על מהות החיים ומשמעות החיים, לא מתעסקים בהם. ככל שאנחנו נתעסק בהם יותר, זה יותר יערער אותנו. מכיוון שהן מחשבות מאוד פילוסופיות, שתמיד יש להן המון תשובות מאוד מורכבות, והסיבה שאנחנו שואלים את השאלות האלה זה על מנת לקבל תחושה של שליטה. ולכן אנחנו נחפש תשובה שהיא שחור לבן, שהיא חד משמעית, אמת אחת ברורה. וכל המחשבות האלה הן מחשבות מאוד מאוד פילוסופיות, ואין להן איזושהי תשובה אחת מאוד מאוד ברורה, חד משמעית, זה לא שחור לבן, ולכן כשאנחנו נתעסק במחשבות האלה יותר ויותר, כשאנחנו ניכנס לתוכם, זה יכניס אותנו לתוך איזשהו לופ שלא יעזור לנו ולא יטיב לנו. השאלות האלה נובעות בגלל שהמוח שלנו מחפש שליטה, הוא מחפש ודאות וביטחון, ולכן אנחנו צריכים לספק למוח שלנו שליטה, ודאות וביטחון, ולא להתעסק במחשבות האלה, מכיוון שהתעסקות במחשבות האלה לא תוביל אותנו למשהו טוב. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!